טוב, אז בואו נתחיל. אנחנו הולכים אחורה בזמן, לאחד הרגעים, אולי הרגע המכונן והמטלטל ביותר בתולדות המדינה. רגע שהתחיל בשוק טוטלי, ופשוט שינה את המזרח התיכון לנצח. אנחנו פה כדי לנסות להבין, לפרק לגורמים את השאלה הזאת, השאלה הכי כואבת אולי בהיסטוריה שלנו. איך לעזאזל זה קרה לנו? איך נתפסנו כל כך לא מוכנים? צריך רגע לדמיין את הסיטואציה. יום כיפור, היום הכי קדוש בשנה. שקט מוחלט ברחובות. המכוניות היחידות שנוסעות הן של כוחות הביטחון. רוב המדינה בצום בבתי הכנסת. ודווקא ברגע הזה, הרגע הכי פגיע שיש, ב14:00, סוריה ומצרים פותחות במתקפה אדירה מתואמת בשתי חזיתות. הפתעה מושלמת. וזאת שאלת השאלות, נכון? זאת הנקודה שאנחנו הולכים להתעמק בה. איך יכול להיות שצה"ל, צבא שנחשב ובצדק לבלתי מנוצח אחרי הניצחון המסחרר של 67, פשוט נתפס עם המכנסיים למטה? מה גרם לכל מערכות ההתראה לקרוס ככה? יאללה, בואו נפרק את זה. אוקיי, אז כדי להבין את גודל ההפתעה, חייבים קודם כל להבין את מה שהתבשל מתחת לפני השטח. מה הניע את מצרים וסוריה לצאת למלחמה הזאת מלכתחילה? זה ממש לא קרה בוואקום. בשביל להבין את המלחמה, צריך להבין משהו על כבוד. עבור העולם הערבי, ובמיוחד מצרים וסוריה, מלחמת ששת הימים הייתה פשוט השפלה לאומית צורבת. הם איבדו שטחים עצומים, נכון? אבל הם איבדו משהו הרבה יותר עמוק, את הכבוד שלהם, את המעמד שלהם. המלחמה הזאת, מבחינתם, הייתה ניסיון כמעט נואש לתקן את העוול ההיסטורי הזה, למחוק את החרפה ולהחזיר לעצמם את מה שנלקח. וצריך להבין, לא מדובר פה רק על חתיכות אדמה. השטחים האלה היו נכסים אסטרטגיים אדירים. סיני זה לא רק מדבר, זה עומק אסטרטגי, זה נפט וגז, וזה בעיקר השליטה על נתיבי שייט קריטיים. ורמת הגולן זה המרפסת של המדינה, עמדה ששולטת על כל הצפון, על הכינרת, על מקורות המים שלנו. היה ברור שהם לא הולכים לוותר על זה כל כך בקלות. וזה מביא אותנו לנקודה ממש קריטית. נשיא מצרים, אנואר סאדאת, לא קפץ ישר למלחמה. הוא ניסה לדבר, הציע לישראל מהלכים מדיניים, הסכם מדורג, העיקר שתהיה נסיגה מסיני. אבל ישראל, שהייתה עדיין שחורה מהניצחון של 67, פשוט סירבה. מבחינת סאדאת, ברגע שהדלת הדיפלומטית נטרקה לו בפנים, האופציה היחידה שנותרה על השולחן, כדי להזיז משהו, הייתה מלחמה. ועכשיו, בואו נחבר את כל החלקים ונראה איך הקונספציה הישראלית וההונאה המצרית-סורית יצרו יחד את הסופה המושלמת. את התנאים למתקפת פתע קטלנית. אז איך זה קורה? ובכן, זה היה שילוב קטלני של כמה דברים. קודם כל, וזה אולי הכי חשוב, היה זלזול עמוק, כמעט מוחלט, באויב. התפיסה הייתה שהצבאות הערביים פשוט לא מסוגלים למלחמה רצינית. תוסיפו לזה אמונה כמעט דתית במודיעין הישראלי, שיספק התראה מדויקת בזמן. תוסיפו גם את הביטחון המופרז בקו בר לב, שכולם חשבו שהוא פשוט מבצר שאי אפשר לפרוץ. והדובדבן שבקצפת, המצרים והסורים פשוט עבדו עלינו, בצורה מבריקה. קו בר לב היה אמור להיות חומת המגן שלנו בדרום, הקיר שלא יעבור. הבעיה היא שכשיש ביטחון כל כך גדול בחומה, מפסיקים להסתכל על מה שקורה מעברה השני. ההנחה הזאת, שהקו בלתי חדיר, הייתה כל כך חזקה שהיא פשוט גרמה לעיוורון, לשעננות, להתעלמות מכל הסימנים המוקדמים שהצטברו והצביעו על כך שמשהו גדול עומד לקרות. וכאן אנחנו רואים ממש את שרשרת הטעויות, את כדור השלג הזה שרק הלך והתגלגל. תראו, באפריל יש תרגיל גדול, ואמן מזהה נכון שזה רק תרגיל. זה גורם לגיוס מילואים יקר, וכשמתברר שהם צדקו, זה יוצר תקדים נוראי. התפיסה המסוכנת הזאת גם בפעם הבאה זה בטח סתם תרגיל. ואז מגיע מלך ירדן, חוסיין בכבודו ובעצמו, מזהיר אישית את גולדה, וההזרה שלו פשוט נדחת על הסף. כאילו כלום. והשיא של האבסורד זה כשכבר יש מידע ודאי, מידע זהב, שעות בודדות לפני המלחמה. וההחלטה היא לא להנחית מכה מקדימה. זה לא נתפס. אז המלחמה פורצת בהפתעה גמורה, אבל הסיפור כמובן לא נגמר פה. בואו נראה איך צה"ל, למרות המכה האנושה שספג, מצליח להתעשת, לאסוף את השברים, ובסופו של דבר להפוך את הקערה על פיה. המספרים פה הם פשוט בלתי נתפסים. בימים הראשונים, קומץ של חיילים סדירים, חבר'ה צעירים, עמד לבדו מול צבאות אדירים. יחסי הכוחות היו משהו כמו 10-1 לטובת המצרים והסורים. זה היה קרב של מעטים מול רבים במובן הכי טהור של המילה. רק אחרי גיוס המילואים המהיר, המאזן הזה מתחיל להשתנות ומאפשר לצה"ל בכלל לחשוב על לעבור ממגננה להתקפה.
וזה הרגע שבו הכל מתהפך. מקרבות בלימה הירואיים, צה"ל עובר להתקפה. קודם כל בצפון הוא עודף את הסורים לחלוטין מרמת הגולן, ואז מגיע המהלך המבריק בדרום, צליחת התעלה. מהלך נועז שמשנה את כל חוקי המשחק, מביא את כוחותינו למרחק של 100 קילומטרים מקהיר, ומוביל בסופו של דבר לכיתור של ארמניה מצרית שלמה. צבאית, המהפך הושלם. ישראל ניצחה במלחמה. אבל, וזה אבל גדול, לניצחון הזה היה מחיר. מחיר כבד, כבד מנסו, שהשאיר צלקת עמוקה שנשארת איתנו עד היום. כ-2,600 הרוגים. זה מספר כמעט בלתי נתפס. כל אחד מהם הוא עולם שלם. המחיר בחיי אדם היה נורא, והותיר אחריו אלפי משפחות שכולות, פצועים, פגועי נפש. וזה אולי הפרדוקס הכי גדול, הכי כואב של המלחמה הזאת. כי תחשבו על זה. על הנייר, צבאית זה ניצחון מובהק. אין ויכוח. אבל התחושה הציבורית הייתה הפוכה לגמרי. ההפתעה, המחדל, המחיר הנורא בחיי אדם, כל אלה הפכו את הניצחון הזה לטראומה לאומית עמוקה. האמון בהנהגה פשוט התרסק, מה שהוביל בסופו של דבר להתפטרות של כל צמרת המדינה. ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, כולם הלכו הביתה. אבל, וכאן מגיע הטוויסט המדהים בסיפור הזה. מתוך האפר והכאב של המלחמה הנוראה הזאת, צמחה הזדמנות היסטורית. המלחמה בעצם הוכיחה לשני הצדדים משהו. היא הוכיחה למצרים שהם לא יכולים להשמיד את ישראל צבאית, והיא הוכיחה לישראל שהיא לא יכולה להתעלם מהעולם הערבי לנצח. והתובנה הזאת היא זו שסללה את הדרך ישירות להסכם שלום היסטורי ופורץ דרך עם מצרים ב-1979. אז מה המורשת של מלחמת יום הכיפורים? היא מראה שניצחון ותבוסה הם לא תמיד שחור ולבן, שלפעמים הצלקות שנשארות בנפש של אומה הן עמוקות ומשמעותיות יותר מהתוצאה בשדה הקרב. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת, מהדהדת שמסכמת אולי יותר מכל את המורכבות הזאת. האם אפשר לנצח בקרב, אבל להפסיד במלחמה על התודעה?